שלום וברוכים הבאים ל-Trust the Process. אני אנטואן טריפונוב, ובפודקאסט הזה אתן לכם הצצה לחיים של אנשים מעולם הספורט, על התהליך שעברו בדרך להצלחה, על התמדה והתמודדות עם קשיים. אז שלום, והיום נמצא איתי גרמן אבשלומוב, מטפל רב תחומי ברפואה משלימה, מורה ליוגה ומייסד והבעלים של ים, מרכז לרפואה משלימה, התפתחות והעצמה אישית. וככה, לפני שאנחנו נתחיל, אני רוצה לספר על ההיכרות שלי עם גרמן. אז בימי הקורונה, לאחר פתיחת חדרי הכושר והחוגים, אמא שלי באה יום אחד מהמועדון שאני מתאמן בו ואומרת לי, תשמע, התחלתי לעשות יוגה ואני מרגישה וואו מבחינת הגוף. ובהתחלה כשהיא אמרה לי את זה לא כל כך התלהבתי, כי יוגה בעיניי היה נשמע לי משהו נשי, אבל אמרתי לעצמי בוא ניתן לזה צ'אנס. ובאמת באותו שבוע הגעתי לשיעור הראשון שלי, וכשהגעתי לשיעור ראיתי בעיקר אנשים מבוגרים ונשים, והמחשבה הראשונה שעלתה לי בראש הייתה שהשיעור הזה יהיה לי קלי קלות, כי אני ספורטאי. ובאמת התחיל השיעור, ותוך כדי השיעור אני מתחיל להזיע ולרעוד, ופתאום קולט שאני היחיד שמזיע ורועד. ונגמר השיעור באמת, הרגשתי וואו עם הגוף כמו שאמא שלי אמרה, ומאז אני ממשיך להגיע לשיעורים ולקבל מתנות לגוף. אז קודם כל תודה לך גרמן, באהבה, שפתחת בפני את עולם היוגה. אז בוא תספר לי איך אתה פגשת את היוגה ומאיפה זה התחיל בעצם. אז שלום מאזינים, קודם כל אני מתרגש וכיף לי להיות כאן. זה משמח אותי שאנטואן נפתח לעולם הזה וממש מעמיק ומתרגל מדהים ומשור לשור ממש משתפר. אז איך אני נחשפתי ליוגה? בגדול, הסיפור שלי התחיל לפני המון המון שנים. התחלתי באמנות לחימה, הקשר שלי בעצם עם הגוף ועבודת גוף נפש. התחלתי באמנות לחימה שונות, ג'ודו, אייקידו, קפוארה. ולאט לאט גם נחשפתי לטאי צ'י, צ'י קונג ופלונג דאפה. הייתה לי כבר איזושהי פרקטיקה שהייתי מתאמן על בסיס קבוע. אז בעצם כשטיילתי בהודו, בצפון הודו, גרתי באיזשהו גסטהאוס, והייתה לי שכינה שסיפרה לי שהיא שמעה על איזשהו קורס יוגה למתחילים, והיא אמרה לי אם בא לי להצטרף אליה. ואמרתי יאללה, בכיף, בזרימה, היה לי את כל הזמן שבעולם. אז הייתי בקורס הזה איזה 5 ימים, קיבלנו איזה 2 דפים כאלה חמודים אחרי הקורס הזה, ליישם את זה ביומיום בבית. ובגלל שהייתה לי כבר את הדיסציפלינה להתרגל, אז ממש מימשתי את שני הדפים האלה, ותרגלתי על בסיס קבוע כמה חודשים, ומשם לאט לאט התחלתי להתגלגל לשיעורים קבוצתיים אחרים ולקורסים, ואחר כך ביליתי באשרמים שונים בהודו, עברתי הכשרות מורים שונות, והיום אני כאן. עברו מאז כבר, כמה אנחנו כבר, מאז שנחשפתי ליוגה עברו 19 שנה, אני כבר מלמד יוגה בסביבות ה-16 שנה בעצם, כבר היום. במסגרות השונות, אני עובד עם כל סוגי האוכלוסייה, מילדים ועד לקשישים. אני עובד עם המון אנשים עם בעיות אורתופדיות, בעצם משתמש בעולם היוגה תרפיה, ומתמחה בהתאמה אישית למתרגלים. מה השאלה הבאה? תשמע, כל זה נשמע ממש טוב, ואני רק רוצה להגיד למאזינים שמי שישאר עד לסוף התוכנית יקבל טיפ מעשי להורדת לחץ בעזרת תרגיל פשוט, שכל אחד יוכל לעשות אותו. והשאלה הבאה זה, מה זה יוגה? ומה זה יוגה בימינו? אוקיי, קודם כל נתייחס למה זה יוגה. בגדול, לדבר על מה זה יוגה, זה אפשר להסתכל על זה בספרים ולהסתכל אחורה, ומצד שני, אני מאמין שכל אחד גם באיזשהו אופן מפרש את היוגה בדרך שלו. בגדול, אני אתייחס בקצרה, יוגה היא מסורת בת אלפי שנים, שהשורשים שלה הולכים ממש ממש רחוק לתוך הודו.
בתוך מסורת היוגה ישנם המון דרכים להגיע אל היוגה. בגדול אפשר לראות את היוגה כתדר, frequency. תדר שבו בעצם יש איחוד, חיבור, התמזגות בין גוף הפיזי, רגשי, וגוף האנרגטי, רוחני שלנו. ולהגיע לתדר הזה ישנם ביוגה המון דרכים. אתה אנטואן נחשפת לדרך שנקראת הטה יוגה, יוגה פיזית. ה זה שמש, תא זה ירח, בעצם תרגול שהוא מאזן פיזית ונפשית את המתרגל, שמאפשר ליוגה להתרחש. וביוגה יש המון דרכים נוספות להגיע לאיחוד הזה, בעצם להגיע לתדר הזה של היוגה. עכשיו, רוב אנשים במערב מכירים בעיקר או רק את התדר הזה, רק את הדרך הזו, פיזית, כי היא מאוד פופולרית, היא מאוד זמינה, היא מאוד קלה ליישום גם, אפשר להגיד, ואפשר להרגיש את ההשפעות שלה ממש מיידית. יש גם השפעות שמצטברות לאורך זמן, אבל התחושתית ממש ניתן להרגיש את השיפור במצב הפיזי והנפשי מיד. וזו הסיבה שזו הדרך ששרדה גם לאורך אלפי שנים ונהייתה פה כל כך פופולרית. בתוך היוגה הפיזית, ככה אני אגיד למאזינים, לא כולם יודעים מה זה יוגה. יצא לי להיפגש עם לא מעט אנשים שחושבים יוגה זה רק ישיבה לטוסיק, מחזיקים את האצבעות ככה ועושים הרבה מאוד אנשים חושבים שזה מה שיוגה. אז אני אתייחס רק לדרך הפופולרית במערב, הדרך היוגה הפיזית, הטה יוגה, שבעצם מטרה העליונה שלה, אחד המטרות העליונות שלה זה לאפשר לגוף להיות מספיק חזק, מספיק גמיש ומספיק פתוח אנרגטית, על מנת שיוכל לחוות הארה. כי מה שקורה להרבה אנשים בזמן הארה, enlightenment, חלק מהאנשים הם ממש או שהם משתגעים, או שהם מקבלים שבץ מוחי. בקטע טוב? בקטע או... לא טוב. בקטע לא טוב. בקטע לא טוב. או שאנשים מקבלים ממש הארה, מימוש הפוטנציאל שלהם, והם מתחילים לפרוץ גבולות לממדים גבוהים מאוד ברמה הרוחנית והאנרגטית. ולכן כשאנחנו מתרגלים יוגה אנחנו ממש פותחים את התעלות האנרגטיות בגוף, גם תעלות הפיזיות, ורידים, עורקים, מערכת עצבים, ומשפרים ויסות. וכך גם כשאנחנו עוברים טראומות שונות בחיים, פיזיות ונפשיות, אנחנו משתקמים הרבה יותר מהר מבאדם ממוצע. לכן התרגול הזה כל כך אקטואלי לכל שלב, לכל אלפי שנים אחורה, ובמיוחד בזמנים שלנו שבאדם חשוף לכל כך הרבה גירויים קיצוניים. במיוחד בעולם של עכשיו, המערבי, שאנשים יושבים ונמצאים תחת לחץ בעבודה, קורונה, אז יש הרבה גורמים שנותנים, אנחנו מרגישים לחץ כל הזמן, ובאמת היוגה היא באה לפתור את זה. לחלוטין, זה כלי מאוד, אני מדבר רק על יוגה פיזית, כן? על הטה יוגה, זה כלי הוליסטי, זה בעצם איזשהו אימון, זה מה שמכירים במערב, זה אימון פיזי שיש בו חימום מפרקים, שיש בו התארכות מתיחות, שיש בו תרגילי כוח, שיש בו תרגילי נשימה, שיש בו תרגילי דמיון מודרך, שיש בו מדיטציה, שיש בו תרגילי ניקיונות, קריאות שונות, אנחנו קוראים לזה. זה בעצם איזשהו רצף של כלים שנותן מענה לכל המישורים הפיזיים והנפשיים והאנרגטיים של מתרגל. גם ברמת השלד, גם ברמת גידים ורצועות, גם הלימפה, פשיה, תפקוד איברים פנימיים שונים. זה פשוט כלי מאוד טיפולי. הוא גם ככלי שיכול למנוע בעיות, התפתחות בעיות שונות, וגם כלי שהוא מטפל כבר במצבים כאלה ואחרים, פיזיים ונפשיים. יוגה במערב, יוגה של היום. זה מאוד משמח אותי לראות את היוגה היום. אנשים מעולם האורתודוקסלי של היוגה
די חמוצים בעניין. הם לא, הרבה אנשים לא אוהבים לראות אנשים שמעולם היוגה, בוא נגיד, הוותיקים בעולם היוגה, לא כל כך אוהבים לראות מה קרה ליוגה היום. אני דווקא מאוד שמח כי יוגה עוברת אבולוציה, והיא מתאימה את עצמה למה שקורה כאן ועכשיו, כמו כל טכנולוגיה. זה בעצם טכנולוגיית גוף נפש, שעוברת אבולוציה ו... שמתאימה את עצמה למציאות של היום. נכון, היא מתאימה את המציאות למציאות של היום, ומתאימה את לחך מערבי, כמו אוכל הודי, אם תאכלו אותו בהודו, או תאכלו אוכל הודי במסעדה הודית במערב, יהיה לו טעם אחר. אותו דבר גם התרגול יוגה. אם תסתכלו על תרגול יוגה באודו, או הדרכה, או הגשת היוגה אל המתרגל, היא מאוד שונה ממה שקורה במערב. מה שאני רואה ביוגה המערבית, שהיא הרבה יותר פיזית. הדגש הוא הרבה יותר פיזי ויותר טיפולי. נקרא לילד בשמו המתרגלים של היום. לא באים בשביל לקבל הערה. אני אגיד את זה בניסיון של אלפי תלמידים. הרוב הגדול ביותר של המתרגלים מגיע בשביל טיפול. לטפל בגוף ובנפש. אני הרבה פעמים שואל את התלמידים, והם משאלות ששאלתי, מסטטיסטיקה ממש שאני בניתי בראש לפחות, שכל התלמידים מגיעים גם לפן הנפשי. הם כן מגיעים בשביל הגוף, אבל מאוד חשוב להם פן הנפשי. אחרת הם יכלו להיחשף או ללכת לתרגל אימונים אחרים. אפילו יכול להיות שהם נותנים להם אפקט חזק יותר בנושא של חיזוק או כוח או משהו אחר. כאימון בחדר כושר. אימון בחדר כושר, אבל רוב המתרגלים שמגיעים לשיעור יוגה בוחרים גם ליהנות ולתת מענה לצד הנפשי. של העולם הזה, והרבה אנשים ממש מתמכרים לזה, כי הם רואים איך שזה מתחזק אותם, איך שזה משפר להם איכות חיים, איך אחרי זה השינוי הזה בא לידי ביטוי בעבודה, במערכת יחסים, בעסק, בקריירה שלהם, באימונים אחרים. לצורך היה חשוב להתייחס לזה שהיום אני מלמד יוגה אתלטים בכל צבעי הקשת, כל ה-500 גוונים של מתאמנים כאלה וכם, רקדנים, אומנויות לחימה, מרימי משקולות וכל סוגי הספורט השונים. בעיניי כל אתלט וכל ספורטאי חייב לפחות פעמיים שלוש בשבוע לתרגל יוגה. יש המון כוכבי קולנוע, כוכבי טלוויזיה שונים, כוכבי מוזיקה שמסתובבים בעולם עם מורי יוגה צמוד. כמו הרבה כוכבים שאתם כבר מכירים, המאזינים, אני מאמין. אז מה שקורה ליוגה במערבית היא מאוד פיזית, היא נותנת מענה לפיזי קודם כל, שזה נפלא. מה שקצת חסר בעולם היוגה המערבית, שמאוד חשוב להשלים, שזה מה שאני מנסה לעשות, אני מנסה להיות עם יד על הדופק עם מה שהעולם המערבי צריך, עם זאת אני משתדל לשמר את המסורת העתיקה של המדיטציה, של הנשימות האינטנסיביות שחודרות לתת הכרה של המתרגלים, שאנחנו יכולים להצליח להגיע ממש עמוק לתת הכרה של המתרגלים ולהוציא משם המון פוטנציאל מדהים וגם לשחרר המון חסמים רגשיים שאנחנו אוגרים לאורך השנים, שזה נורא נורא חשוב לשמר תרגיל הנשימה ביוגה ומדיטציה. זהו, מה עוד? זהו, אז באמת השאלה הבאה שלי, רציתי לשאול לגבי ההשפעה של יוגה על הגוף ועל הנפש. קצת התייחסנו לזה. כן, בדיוק, נגעת בזה. אני יכול לתת עוד קצת הרחבה, יש המון מחקרים מדעיים, אני מדבר על כמות מאוד גדולה של מחקרים מדעיים היום, שנוגעים בעולם היוגה, כי הרבה אנשים נחשפים ומרגישים על עצמם משהו שקשה להסביר במילים, שזה תרגול מצד אחד מאוד פשוט, מצד שני הוא כל כך רב-ממדי. ואז משך תשומת לב של המון מדענים, ומחקרים מדעיים מוכיחים שיוגה חד משמעית מעכבת הזדקנות, משפרת תפקוד מערכות הגוף השונות, היא מאזנת בסיסיות של הגוף, מעודדת הגוף להתנקות מרעלים בצורה יעילה יותר, משפרת ביצועים בכל מישור המוטורי, מנטלי של הבן אדם. יש רשימה מאוד ארוכה של השפעות חיוביות שיוגה יוצר אצל מתרגל.
אז אתה באמת מדבר על כל ההשפעות החיוביות ורק דברים טובים. כן. ואני עדיין לא מבין למה יוגה נתפס כמשהו נשי, למה גברים לא מנצלים את, את כל הדברים הטובים של היוגה. אז קודם כל, לא כל כך מדויק. לא כל כך מדויק, למה אני אגיד את זה? שוב פעם סטטיסטיקה. אני מלמד יוגה של 16 שנה. בוא נגיד שהסטטיסטית אצלי בשיעורים שלי, המספר הגברים הוא סביב 40%, שזה בין ההישג. אני מסכים איתך שברוב שיעורי יוגה שאני הייתי בעבר הרחוק, היה מספר יותר מצומצם של גברים. היום דברים משתנים. זה מתחיל להיות יותר מקובל. הרבה אנשים, הרבה גברים נחשפים לזה, במיוחד שוב פעם הספורטאים. זה מתחיל להגיע מכל מקום. אנחנו שומעים על ההשפעות המטיבות של היוגה מכל מקום, אז בסופו של דבר מתחיל לשכנע את האנשים להיחשף לזה, וברגע שנחשפתם, זהו, אין דרך חזרה. בדיוק, זה, את האמת זה מה שאני אני מרגיש מאז שהתחלתי, זה משהו שכנראה אני אמשיך איתו. במיוחד ספורטאים, במיוחד אנשים שבאים מרקע פיזי, אנשים שמכירים, שיש להם אינטליגנציית גוף מאוד מפותחת, הספורטאים והרקדנים, הם מתמכרים לזה במתמכרות טובה כמובן. אז ככה אני רוצה לדבר איתך על האינטליגנציה של הגוף כספורטאי, כדורגלן. כל שיעור אני מגלה פתאום איברים חדשים, אם זה בגף תחתון אתה נותן איזה תיקון קטן, או באגן או ברגליים. פתאום גם בתוך הגוף אתה מרגיש דברים, זה לא רק בשרירים, פתאום, לא יודע מה, אתה מרגיש את הלב שלך יותר, את הריאות, הכל. מעיים, שרעפת. אז בקטע הזה באמת מדהים, ומדהים שמתחיל, גברים מתחילים באמת להתעניין בזה, כי יש בזה המון. אתה רוצה קצת לספר מבחינה היסטורית, כאילו... בגדול, דיברנו ככה איתך על העניין הזה שכשאמרת שיוגה נתפסת כנשית, בגדול זה תרגול יוגה, התרגול הוא גברי. ישנם אפילו אשרמים בהודו שמאפשרים רק לגברים לתרגל. זה איזשהו ידע שהוא היה די חסום מנשים הרבה מאוד שנים. רק בשנים האחרונות זה התחיל יותר להיפתח גם לעולם הנשי. פעם זה היה רק תרגול של גברים כחלק מעבודה רוחנית בתוך האשרמים. ובגדול בהיסטוריה הידע היה מועבר רק מפה המורה לאוזני התלמיד. התלמיד זה היה אחד על אחד. כי הדרך הזאת היא מאוד אישית. היא לא קבוצתית בעיקרון. כי יש שם המון התאמות אישיות. אז הגורו, או אצ'ריה, שזה בעצם המורה, הוא היה מעביר את הידע בהתאם למה ולקצב שהתלמיד היה צריך. וזה היה מתנהל בצורה אחרת לחלוטין. המורה היה נותן תנוחה שתיים, או תרגיל שתיים של מה שהוא חושב לנכון עבור התלמיד. התלמיד היה הולך, מתרגל שבועיים, אחרי שבועיים חוזר לקבל הנחיות חדשות. וככה זה היה בעצם מתנהל בצורה כזאת. ולאט לאט, במאה הקודמת, יוגה הגיעה למערב. נחשפו כל מיני אנשי הממשלה לתרפיה של היוגה, וככה הזמינו את המאסטרים של היוגה למערב, לארצות הברית, לאנגליה וכדומה. ואז ככה זה נהפך, זה התחיל להיות יותר פתוח לעולם הגדול. וזה לא היה רק במסגרת האשרמים שונים או מורים רוחניים, זה נפתח לקהל הרחב, ומשם התחילו גם לעשות קבוצות. מבעל ואישה זה נפתח לחברים, ואז זה נפתח לחוג, ואז זה נהפך לממש לחוג קבוע. כיום יוגה קיימת כמעט, לא כמעט, בכל מכון כושר. למרות שיוגה היא לא כל כך על הסקאלה הזאת של החוגי סטודיו, זה משהו אחר, זה קצת אחר, כי בגדול יוגה היא, מפגשים של היוגה שיש בעולם הם מפגשים של למידה, זה שיעור, זה לא אימון. יש קצת בלבול בעניין הזה ואני חשוב לי להסביר את זה. בגדול לשיעור יוגה באים ללמוד, על הדרך מקבלים מזה אימון, אבל זה לא האימון. האימון היוגה
מתבצע בין תלמיד עם עצמו. שם הוא מלטש את היעלום, שם הוא מביא את הידע שהוא קיבל מהמורה, מההנחיה, והוא מלטש את זה עם עצמו, בגדול. אז יוגה בגדול במקור היא מסורת גברית. יפה, יפה. ותודה לאל שזה נפתח לנשים, ונשים הרימו את זה לגבהים בלתי מוגבלים, מה שנקרא. אז דיברנו ככה גם על ההשפעות וגם על היוגה בכלל. תוכל לתת טיפ לאיך לבחור שיטה ומורה? זה ממש מצוין שאתה שואל את השאלה הזאת. קודם כל ביוגה מערבית, אני חשוב לי להדגיש כל פעם שאני אומר את זה, יוגה מערבית יש המון זרמים. המון זרמים, המון שיטות, המון גישות. ובתוך זה יש גם גישה של מורה. אז בוא נגיד ככה, ניתן בקצרה התייחסות לכמה שיטות מוכרות ביותר, פופולריות ביותר במערב. יש את איינגר יוגה, יוגה טיפולית יותר, שיקומית, שפיתח אותה מורה שקוראים לו איינגר, מאוד צנוע שקרא את זה על שמו. ויש את פטאבי ג'ויס, חבר שלו, שהוא פיתח את האשטנגה יוגה. למרות שלאשטנגה יוגה יש שורשים מאוד ארוכים, בני מאות שנים ואלפי שנים אחורה, שהיא שיטה יותר דינמית. לאנשים שהם יותר דינמיים, אנשים שהם אוהבים יותר לזוז, יותר פיזיים, אנשים שמחפשים יותר תוצאות של גמישות, אנשים שאין להם, בעיקר אנשים שאין להם בעיות אורתופדיות או הגבלות פיזיות, זו שיטה שמתאימה יותר. אני גם מרשה לעצמי להגיד שזו שיטה של צעירים. לא נראה הרבה אנשים מעל גיל 40 מתרגלים אשטנגה יוגה, כי גם הקצב והביצועים והתנוחות הן פחות מתאימות לאנשים המבוגרים. יותר אינטנסיבי? זה הרבה יותר אינטנסיבי, שיטה יותר דינמית. אנחנו רואים גם הרבה תלמידים ומורים שהתחילו עם השיטה הזאת, ולאורך השנים התחילו לחפש נישות אחרות עם הזמן. אני מאוד אוהב את כל השיטות, רק לפני שנמשיך. כל השיטות אני אוהב, ולכל שיטה יש את היהלום שלה שהיא מגישה לעולם. יש ויניאסה, שזה בעצם אותה אשטנגה, רק יותר רכה, עם יותר אפשרויות. אשטנגה זה בעצם שיטה שהיא מאוד מובנית, יש תנוחות שחוזרות על עצמן, קצת וריאציות, אבל בגדול זה מאוד מובנה. ויניאסה זה אשטנגה לייט, מה שנקרא, עם קצת יותר חופש בבחירת תנוחות. יש ויג'ננה יוגה, שהיא יוגה יותר רכה, וויני יוגה. ויש פאוור יוגה שעכשיו מאוד פופולרי בעולם המערבי, במיוחד בארצות הברית. בעצם השיטה שאני מלמד היא מתבססת על הרבה שיטות, והליבה של השיטה שאני מלמד זה פאוור יוגה. כי אני כתרפיסט, כמטפל דרך מגע בבעיות אורתופדיות, פגשתי כל כך הרבה מקרים עם פיזיים, וגם על המזרן, בעצם בשיעורים שלי, אני מדבר במאות תלמידים, זה פשוט ניסיון של כך הרבה שנים, אני פול טיים עושה את זה כבר הרבה שנים, זיהיתי שאצל רוב האנשים שמגיעים אליי לשיעורים, יש חסר טונוס באזורים השונים, בעיקר באזור שרי הליבה, וזה הגיד האכילס של הבן אדם הערבי, מה שנקרא. רואים את זה אחרי גיל ה-30, הרבה אנשים, ממש טונוס שרי הליבה מתחיל לצנוח, וכתוצאה מזה אנשים מפתחים המון בעיות אורתופדיות, גם צניחות בקרקעית האגן, צניחות רחם, צניחות איברים פנימיים דחורים, והמון בעיות הורמונליות, בעיות בפוריות, שורה מאוד ארוכה של בעיות, והרבה פעמים הבסיס הוא בזה שהשרי הליבה פשוט נחלשו. כמובן זה מאוד גנטי, כל מקרה לגופו, אבל בכללי אני יכול להרשות לעצמי להגיד שרוב האנשים שמגיעים אליי לשיעורים, יש להם חולשה בשרי הליבה, אז אני מתמקד בזה המון. וגם אני מכניס המון אלמנטים של נשימות אינטנסיביות שמתחברות לעבודה הזאת, שזה ממש שילוב מדהים, שזה גם עבודה נפשית רגשית וגם עבודת כוח ביחד. זה עושה השפעה מאוד מיוחדת, זה מה שהתלמידים מספרים וגם מה שאני רואה בקבוצות אצלנו. אז איך לבחור שיטה? זה קודם כל לקפוץ למים. כמובן זה תלוי בטיפוס, איזה סוג טיפוס אתם. אם אתם טיפוס מאוד דינמי, אין לכם יותר מדי סבלנות להישאר בזמן בתנוחות, אז תלכו לאשטנגה יוגה, תתנסו. אם יש לכם איזה שם בעיות אורתופדיות ואתם רוצים ללמוד יוגה בצורה מאוד מאוד יסודית, ברמת הדיוק, אם זה ממש ממש הדבר שהכי חשוב לכם, אז תלכו לאיינגר.
אם אתם בעצם מרגישים ויודעים שהגוף שלכם דורש כוח יותר ודורש חיבור בין הגפיים לליבה ודורש שיפור תפקוד מערכות הגוף השונות, אז תלכו לפאוור יוגה. כל מה שאני אומר זה מאוד כללי. אם אתם שואלים אותי, ההמלצה הכי טובה שלי זה פשוט לקפוץ למים וללכת לכל השיטות. פשוט לנסות. פשוט לנסות, כי המיינד שלכם יגיד לכם דבר אחד, ובפועל זה יכול להיות דבר אחר לגמרי. כי רוב האנשים לא כל כך מודעים למה שקורה להם באמת. אז ההמלצה הכי גדולה מבחינת השיטה זה פשוט ללכת לנסות כל השיטות. ועכשיו יש פה תת טיפ, לא לשפוט את השיטה על ידי מורה אחד בלבד. אתם יכולים ללכת ל10 מורים שונים לאותה שיטה, ומאוד יכול להיות אתם תפגשו 10 שיטות שונות. אז גם... בתוך השיטה יש כל מיני שיטות שונות. בדיוק, השיטה נוספת בתוך השיטה זה בעצם הגישה של המורה. שזה פה אני נותן את המענה לשאלה הנוספת שלך, איך לבחור מורה. מאוד חשוב שהמורה שלכם יהיה מנוסה. מאוד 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 חשוב שהמורה שלכם יהיה מנוסה. כמובן, היום בעולם המערבי יש אין ספור מורים ליוגה, יש קורסים, מקורסים של חודש לקורסים של 3 שנים, ומכאן אפשר גם להבין את הרצינות של של התוכן בקורסים האלה. יש הרבה אנשים שנוסעים להודו במיוחד לעבור קורס מורים ליוגה בזול. אז מה זה אומר? יש קורסים ליוגה בהודו שהם חודש ימים, שאחרי חודש ימים באדם מקבל תעודה של מורה ליוגה. בעיניי קשה, לי קשה לראות את הבן אדם הזה כמורה אחרי חודש. כי תראה, תהליך הזה של הוראת יוגה, לימוד יוגה, דורש זמן, זמן בשלות. יש המון כלים שהם דורשים, שזה דורש זמן להבשיל ולחוות את זה לעומק, כל שיטה, כל כלי שהתלמידים מקבלים בקורס, זה דורש זמן. כמובן, זה לא מה שקובע אם המורה טוב או לא טוב, הוא מתאים או לא מתאים. זה בסופו של דבר ניסיון אישי. פגשתי מורים שלמדו 6 שנים מורה ליוגה, ואני ממש לא התחברתי לגישה שלהם, ואני גם למדתי אצל מורים ליוגה שהם לא למדו בשום מסגרת הוראת יוגה, והם היו מורים מדהימים. אז אני מצד אחד נותן לכם כלים, מצד שני אני מבלבל אתכם. המטרה שלי לא לתת לכם דגים, לתת לכם חכות. בעולם היוגה, ובכל עולם ההתפתחות והעצמה האישית, אין one way, אין אמת אחת. יש, הכל מאוד סובייקטיבי. גם מה שאני אומר כאן, כל מה שאני אומר כאן הוא רובו המוחלט, הוא סובייקטיבי. אז מה שאני ממליץ זה באמת לקפוץ למים, להתנסות בכל השיטות וגם להרבב בין השיטות. יש הרבה אנשים שעושים פעם בשבוע ינגר, פעמיים בשבוע שטנגה והפוך, ומשולים בין הדברים וזה בסדר. לרוב, רוב התלמידים יתחברו לאיזשהו מורה וישארו אותו לאורך זמן. כי בסופו של דבר יש פה חיבור מאוד אישי, אז אני ממשיך לתשובה לגבי איך בוחרים מורה. א', שהוא יהיה מנוסה, ב', שהוא יהיה קשוב, ג', שהוא יחיה את זה, שיוגה זה חלק מהחיים שלו, ד', שהוא אפשר לראות על ידי מורה שהוא אוהב את זה. חשוב מאוד. כי אתה מרגיש את זה. גם תמיד בכל דבר שאתה מתעסק עם מאמנים בספורט, אם אתה מרגיש קצת שהמורה לא אוהב את זה, או לא יודע מה, עושה את זה רק בשביל ככה הכנסה צדדית, בשביל לסגור את החודש, אז אתה מרגיש את זה בווייבים שהוא משדר בשיעור, והוא רוצה רק שזה יסתיים, ובאמת מי שאוהב את זה, אתה מרגיש את זה. כאילו, זה משהו שמרגישים. צריכה להיות תשוקה. תשוקה, מרגישים את זה. כמובן, לכל, גם מורים ליוגה הם בני אדם, יש להם ups and downs. אז אני מזכיר לך, רציתי לשאול אותי איזושהי שאלה בנושא הזה של הקריירה של היוגה, רציתי לשאול אותי איזו שאלה אחר כך. על מה? על הקשיים שפוגשים בדרך. כן, על קשיים שאתה פגשת, שהתמודדת כמדריך יוגה, לא משנה מתי, כאילו. תכף אני אתייחס לזה. אז מבחינת מורה, אתם ממש צריכים להרגיש חיבור. ושוב פעם, לא תמיד יש חיבור בשיעור הראשון. אישיות של מורה ליוגה הרבה פעמים מורכבת. לרוב אתם תראו מורה שזה החיים שלו, אתם תראו אישיות קצת מורכבת, לא פשוטה, לא סתם הם מתעסקים בעולם היוגה, זה בדיוק כמו פסיכולוגים הרבה פעמים, שמתעסקים בפסיכולוגיה מסיבות שלהם.
אז קחו בחשבון שזה לרוב יהיו אנשים לא רגילים, וגם הגישה לאנשים האלה צריכה להיות קצת שונה. וחשוב לזכור שהם גם בני אדם, גם להם יש רגשות, גם להם יש חולי, גם להם יש קשיים בחיים. אז הרבה פעמים זה גם יבוא לידי ביטוי בשיעור. אז אני נותן לכם, אומר לכם גם בקשה, אל תשפטו את המורים כמושלמים, הם בני אדם, גם להם יש קשיים משלהם. בוא נגיד, כמו שאתה בשיעורים שלך אומר, להתנתק מהשיפוטיות, לנסות... בזה אנחנו מתחילים את השיעור תמיד. תמיד. משתדלים, אנחנו עובדים על זה. אז שוב פעם, גם במורים, תקפצו למים, תתנסו, אל תוותרו אחרי שיעור אחד. קחו כמה שיעורים בשביל להרגיש את המורה, להרגיש את השיטה. דבר נוסף מאוד מאוד חשוב בבחירת מורה, שהמורה רואה אתכם לא כאחד מתוך קבוצה, כאחד כאינדיבידואל. ששואל, כן, שואל שאלות אישיות. אם יש לכם בעיות אורתופדיות, מורה שיודע להתייחס לבעיות אורתופדיות שלכם או צרכים שלכם. מורה שאתם תרגישו בנוח לשתף אותו במה שאתם מרגישים או בצרכים שלכם. למשל, אני מתחיל כל שיעור, כמו שאתה יודע, אנטואן, בשאלות בקשות. בעיניי זה הדבר הכי חשוב, לתת מענה למה שהתלמידים צריכים, ולא מה שאג'נדה שאני מביא איתה. שאני פגשתי דווקא אצל הרבה מורים, שזה מילי, זה מאוד הפריע, שהם באו עם אג'נדה אישית בלבד, וכמעט ולא הייתה שם התייחסות לצורך של התלמידים, או צורך קבוצתי של תלמידים, כי לכל קבוצה יש את התדר שלה. אז זה עוד משהו שכדאי להתייחס אליו, שהמורה רואה אתכם ונותן לכם באמת שירות, שהוא בא להעביר ידע בשבילכם, בשבילך, בשבילך, אישית, גם אם אתם בקבוצה. כמובן, אם יש לכם קצת יותר תקציב, אני מאוד ממליץ להתחיל את היוגה בשיעורים פרטיים, שזה פשוט מדהים להיות באחד על אחד מול מורה, כמו שאמרתי היום, שבמקור יוגה היו מלמדים אחד על אחד, ולא בקבוצה. ושם אתם יכולים לקבל את האסנס, את המהות של היוגה בצורה הרבה יותר מלאה. כן. אז עכשיו שאלת לגבי קשיים. כן, לפני הקשיים אני רוצה ככה לשאול אותך מהניסיון שלך, אתה מדבר, דיברת על כל איך לבחור שיטה ומורה, אז אוקיי, כבר בחרת את השיטה ואת המורה. כן. מה הטעויות נפוצות של מתאמנים חדשים? אוקיי, א', אני אגיד בקצרה, א', הרבה פעמים אנשים לא מגיעים מוכנים פיזית, למה אני מתכוון? קודם כל מגיעים לתרגול יוגה על בטן ריקה, ואגב לגבי כל אימון גופני. שעתיים, שלוש לפני השיעור לא לאכול. הרבה אנשים יכולים לחוות שיעור נוראי, רק בגלל שהם אכלו חצי שעה לפני איזשהו פלאפל, וכל השיעור זה הפריע להם, אז הם בעצם צובעים את החוויה של השיעור בהפרעת העיכול שלהם, שזה לא אמור להיות. אז א', לבוא לשיעורים על בטן ריקה. ב', לבוא נקיים. הרבה אנשים אחרי עבודה וארבע שכבות של זיעה מגיעים לשיעור ולא נעים להם והם לא מרגישים בנוח ויש בהם ריח, זה גם פוגע בחוויה. כל הדברים האלה קטנים מאוד גדולים בסופו של יכולים להיות להרבה מהאנשים. אז לבוא על בטן ריקה, לבוא נקיים עם בגדים נקיים. הבגדים צריכים להיות מותאמים לתרגול יוגה. המלצה שלי ללכת על בגדים של כותנה, בגדים שהם לא צמודים מדי, בגדים שנוח לכם לזוז בהם. זו המלצה שלי. ציוד היוגה חייב להיות מותאם אישית. אני ממליץ בשום פנים ואופן לא להשתמש במזרונים של הסטודיו. ואם אתם מתאמנים באיזשהו מכון כושר, עוד יותר גרוע. מאות תלמידים, מאות כפות הרגליים, לא תמיד נקיות, דרכו על הדבר הזה, ובמקרה טוב, במקרה פחות טוב, נעליים עם סוליות שהם חיידקים שאתם לא יודעים מאיפה זה בא. וזהה, בקיצור, לבוא רק עם ציוד אישי, אני מתכוון למזרונים. אם יש לכם גם חגורות יוגה, כל אחד, כל שיעור והציוד שלו, יש שיעורים שמשתמשים בציוד נוסף, אבל כל השיעורי יוגה כן משתמשים במזרונים לפחות, אז אני ממליץ, המלצה חמה מאוד. על ההתחלה, תקנו לכם מזרן, ועל ההתחלה תשקיעו הרבה כסף במזרן. ככה תהיה לכם סיבה להצדיק את ההוצאה שלכם, ככה זה יודע אתכם להתמיד. ולהשקיע, כן. תקנו מזרן טוב, מזרן מגומי טבעי שלא מחליק, זה שני דברים הכי חשובים. כל המזרנים שאתם יכולים לקנות בחנויות ספורט, לרוב לא מתאימות. גם אם כתוב על זה יוגה, המלצה נוספת לגבי מזרן יוגה, לא לקנות בשום פנים ואופן מזרן מ-PVC, מחומר כימי, כי הוא, יש לו מעכב שריפה נראה לי, זה נקרא, חומר כימי, בגלל שאנחנו מתרגילים יחיפים,
וחלקים שונים של הגוף נוגעים במזרן, אז אנחנו סופגים את החומר הכימי הזה לגוף, שהוא לא טוב לנו. אז מומלץ לבחור מזרן מגומי טבעי שהוא לא מחליק, להשקיע במזרן. עוד טעויות נפוצות, יותר חשובות, זה הבייסיק, זה התפאורה מסביב. הטעויות נפוצות שמתרגלים עושים, הם הרוב, מיוחד בישראל, מגיעים עם אג'נדה כמה שיותר מהר וכמה שיותר. זאת אומרת, מנסים כבר בשיעור הראשון לעשות את כל הווריאציות הכי קשות, לעשות את התנוחות בצורה הכי מקסימלית, במיוחד מי שבא מאולם הספורט, כמו שאני באתי מאולם העולמות, אומנויות לחימה. וגם אני באתי עם אג'נדה הזאת של ללכת עם זה עד הסוף, לעבוד מאוד כוחני. וגם הרבה אנשים רוצים להגיע לגמישות מאוד מאוד מהר, לא סבלנים, דוחפים את עצמם. למה זה לא טוב? משימה מאוד פשוטה, עשו מחקר מדעי על זה, הוכיחו. כשאנחנו מגיעים לגמישות, עושים בעצם סטרצ'ינג ולא יוגה, תכף אני אסביר גם מה ההבדל, שעושים מתיחה אגרסיבית, הגוף קודם כל נכנס להתגוננות. הוא נכנס למערכת העצבים הסימפתטית, fight or flight. והוא בעצם מעכב את כל התהליכים החיוניים של הגוף. הגוף מפרש את זה כאיום. איך זה משפיע על התקרה שלנו? זה משפיע על זה שאנחנו לא אוהבים לעשות את זה. זה אומר שפעם הבאה שאתם תצטרכו לעשות תנוחה כזאת או אחרת בדרך הזו, התת-הכרה תגיד לכם שזה לא פאן, זה לא כיף. זה לא יעודד אתכם לבוא, לקום מוקדם הבוקר ולעשות את זה לבד, הרבה פעמים. הגישה של היוגה אומרת להגיע לגמישות בצורה כזו, קודם כל מהספקת חמצן עשירה מאוד, השקטת תודעה, בניית מבנה השלד קודם כל, ומתוך השלד נוח, לאט לאט תתחיל לעבוד עם הגידים, לאט לאט להתחיל לעבוד עם השרירים, ושם גם הפאשיה, רקמת החיבור, היא גם תופעל. בעצם לעשות את זה מאוד הדרגתי ולא אגרסיבי, כמו שאנשים רגילים לעשות מתיחות, סטרצ'ינג. אז זה טעות נפוצה נוספת. טעות נוספת של מתרגלים עם אגו ככה די מנופח ועם ביטחון עצמי אובר, הרבה פעמים לא מקשיבים להנחיות של המורה. לי יוצא לפגוש הרבה אנשים מבוגרים, ורואים בחור צעיר כמוני, למרות שהם בן 41, אבל נושא יוגה כבר הרבה שנים, ומתקשים להקשיב להנחיות שלי, כי הם חושבים שהם יודעים יותר טוב. במיוחד אנשים מניסיון של 20-30 שנה ביוגה, חושבים שהם כבר יודעים הכל, אך הבעיה היחידה פה שהם לא יכולים לראות את עצמם מהצד. הם לא יכולים לעשות זום אאוט ולראות בצורה הוליסטית את הצורך שלהם. אז לכן, כשאתם מגיעים לשיעור יוגה, תשתדלו להגיע, אם אתם כבר באים, להתמסר, להיות בטראסט, להיות באימון לפרוצס. יש פה תהליך. תהליך שמורכב מהמון מהמון מרכיבים, והדבר הכי חשוב בגישה שלנו כמתרגלים, כשאנחנו מגיעים לשיעור, לבוא בגישה של אימון, ממילה טראסט. לבוא בטראסט למורה. Okay. לבוא בטראסט לשיטה. Yeah? לבוא בטראסט גם לעצמכם, שאתם כן יכולים, שכן מתאפשר לכם לעשות דברים כאלה ואחרים, כמובן עם יד על הדוח וכל הזמן, במיוחד בתחילת הדרך. Yeah? כי זה דברים חדשים, דברים משונים. אחד המטרות של האסנות, התנוחות היוגה, זה להביא את המתרגל לזוויות שבהן אנחנו לא נמצאים ביומיום. אז כל מה שאנחנו עושים בתרגול יוגה הפיזי, הוא יהיה מאוד משונה למה שאנחנו רגילים ביומיום. אז זה הולך להיות מאוד מוזר בהתחלה. עוד דבר נוסף שאני חייב להגיד לתלמידים מתחילים, שהרבה מאוד פעמים בשיעורים הראשונים אתם תרגישו חסר איזון רגשי. לרוב אתם תהיו במצב טוב, אך כן יכול להיות מצב שפתאום באמצע תרגול יעלו כל מיני רגשות, מתת הכרה, כי היוגה נוגעת עמוק, יכול להיות יהיה לכם חשק פתאום לצחוק או לבכות, או לכל המרבולת של רגשות יכולה לבוא לידי ביטוי בזמן התרגול. כל סוגי הרגשות יכולים לעלות, עם הזמן הדברים מתאזנים. גם בין השיעורים אתם תוכלו לראות שפתאום משהו אצלכם עובד אחרת, בנשימה, באיך אתם מסתכלים על הדברים. פתאום אתם יכולים לגלות אזורים שונים בשכונה שלכם שלא התייחסתם אליהם. פתאום הראש שלכם עולה למעלה ואתם פתאום קולטים שהריאה שלכם מתרחבת. החושים מתחדדים. Yeah? לא לפחד מזה, זה חלק בלתי נפרד מהתהליך. אז להיות בטראסט. ומה עוד? איזה עוד טעויות נפוצות? תחרות, of course.
אנחנו חברה תחרותית. חיים בעולם תחרותי מאוד, ותמיד אתה פותח את השיעור גם בלהשתחרר מהלחצים, מהתחרות, מלהסתכל על האחר, על המתרגל שלידך, ובוא תספר כאילו על הקטע של התחרות. זה כן חלק בלתי נפרד מעולם ערבי, במיוחד עולם הישראלי. חייב כאילו יצא ללמד גם בחול. בישראל זה עוד יותר מודגש, שאנשים באים עם המון תחרותיות בהתחלה, במיוחד הגברים. במיוחד גברים סביב הרבה נשים, אז אנחנו רוצים להראות כמה שאנחנו באו. מצ'ו. עד שאנחנו אחרי כמה שיעורים מבינים שאף אחד לא שם עלינו, שכל אחד בתוך עצמו. זה לוקח זמן להבין. אז להגיד לכם את האמת, אי אפשר ללמד אתכם את זה במילים. אני כמובן מאוד בעד ניסיון פיזי, פשוט כשאתם מגיעים, שימו לב לזה. אתם תראו שזה משתלט עליכם, רק תהיו קשובים לעניין ותשתדלו כמה שפחות להיות תחרותים, להיות כמו חיית בר שככה באה ותואמת וקצת תואמת שתי צעדים אחורה, עוד פעם קצת תואמת ושתי צעדים אחורה. זה מה שאני ממליץ לכם לעשות עם היוגה, כי זה כלי מאוד מאוד רב-מימדי, יש לו המון מישורים, לכן קחו את הזמן. כשאתם נכנסים לעולם היוגה, תפנו לכם חודשים קדימה. הרבה אנשים עכשיו ניגשו אליי, עכשיו אנחנו באוגוסט, אנשים ניגשו אליי רק בגלל שיש להם עכשיו חופש מעבודה שלוש שבועות, אז הם רוצים למלא את זה במשהו שחס ושלום שהזמן הזה לא ירק, אז אחד הדברים שהם חשבו הרבה זמן זה לבוא לשיעור יוגה. וכשהחופש יסתיים, חופש מעובדי ממשלתיים, הם חזרו לעבודה שלהם והפסיקו עם היוגה. אז חשוב שאתם תפנו מראש. לכוון את זה לזמן יותר ארוך. יותר בהחלט. לתת לזה. באמת, כמו שדיברנו, trust the process, תהליך. נכון. זה לא בא בבום, זה לא צ'אלנג' שתוך 30 יום אתה נהיה המלך. זה משהו יותר ארוך ויותר, אתה צריך יותר אורך רוח בוא נגיד בשביל זה. לחלוטין, אני נותן דוגמה מאוד פשוטה, אתם צריכים להתייחס ליוגה, כדאי להתייחס ליוגה כאלה מקלחת. בדיוק, זה היגיינה. סך הכל בעולם היוגה, היוגה המערבית שאתם מכירים, היוגה הפיזית, היא סך הכל איזשהו טקס היגייני. אנחנו בטקס הזה שוטפים את עצמנו מבפנים. אז גם היוגה בנויה בצורה כזאת שניתן לתרגל אותה פעמיים ביום, כמו מקלחת. אז ברגע שהגישה שלכם תהיה כזאת, שאתם מתייחסים ליוגה לא כמשהו, איזושהי חוויה זמנית, כמו איזשהו בילוי או טיול לחוץ לארץ, אלא להתייחס אליה כאל משהו היגייני, אתם תוכלו לפנות לזה חודשים ושנים קדימה, וזה יכול לשנות לכם את החיים מקצה לקצה. וואו. אז אני רוצה לשאול אותך ככה, אנחנו לקראת סיום, יש לי ככה שתי שאלות, ובאמת, מה הקשיים שאתה עברת ועובר כמדריך יוגה? לאיזה דברים, עם מה אתה מתמודד? יש לך איזה רגע מסוים שאתה רוצה לספר? יש לי המון רגעים, במיוחד שאני פול טיים ג'וב בעולם הזה. כמובן אני עובד גם בכל מיני מסגרות, אז זה מאוד מאתגר אותי כבן אדם. כל הזמן להתאים את עצמי לסוגי תדרים. מה זה אומר סוגי תדרים? למשל, כשאני בא לבן אדם לשיעור פרטי, יש תדר אחד באינטראקציה בינינו. כשאני בא לאיזשהו מועדון ספורט, שעכשיו אני הפסקתי לעבוד בכולם, אני עובד בזה רק אצלכם פה בועדון ספורדניה. תדר של קבוצה במועדון ספורט זה תדר אחר. תדר בקבוצות, בבית ספר שלי ליוגה, שאני מנהל כבר 15 שנה בבת גלים, תדר אחר, מאוד אחר ממה שקורה פה במועדון. ואם אני הולך לאיזושהי חברת הייטק שאני עובד, מלמד שם, גם שם תדר מאוד שונה בקבוצה. זה בעצם, אני לא יכול להגיד, זה סוגים שונים של תלמידים, אבל אני חד משמעית יכול להגיד שזה גישות שונות. שהמתרגלים בקבוצות האלה יש להם גישות שונות שמגיעים לשיעור. אז אני גם צריך כמורה, כמטפל, להתאים את עצמי, וזה לא פשוט, למרות שאני עושה את זה כבר בטבעיות בלי לחשוב על זה, אבל זה עוד איזשהו אתגר שאני פוגש. עכשיו זה ברמה המקצועית. כמובן יש גם אנשים, הרבה אנשים שמביאים איתם חומרים לא פשוטים לשיעור. גם אם זה וירבלי וגם אם זה אנרגטית, באדם יכול לא לדבר, אבל אפשר גם רק להרגיש את הנוכחות שלו במרחב, שהרבה פעמים יכולה להיות מקשה ולא פשוטה.
למשל, זה מה שאני יכול לפגוש. יש לי הרבה קשיים עם לא פשוטים עם המתרגלים, כי בסופו של דבר זה בני אדם וכל אינטראקציה היא ממוררת דברים. ברמה המקצועית, ברמה העסקית, בוא נגיד ככה, ברמת הפרנסה, מורים ליוגה ברחבי עולם, אני מניסיון של הרבה חברים, לא נוסעים ברויס רויס, בוא נגיד, מהעבודה הזאת. בוא נגיד שלא מתעשרים מיוגה, לרוב. הרוב הגדול, בוא נגיד. אז העניין הכלכלי זה תמיד השאלה שעולה. במיוחד שאני בעל משפחה ואני צריך לדאוג לכלכלה. ויש לי המון כלים נוספים שאני יכול להשתמש בשביל להתפרנס. עם זאת, אני תודה לאל שנחשפתי לשנים של חקירה, טיילתי זה 5 שנים בחול, והייתי המון זמן עם עצמי בחקירה וחיפוש אחר התשובות. ואחד המתנות הכי גדולות שקיבלתי בחיפוש שלי זה תשובה למהו הייעוד שלי בחיים. ומה שאני מרגיש שהייעוד שלי הוא בעצם הוא טיפול והדרכה, שאני מוצא את שניהם ביג טיים בהוראת יוגה, וזה מספרים התלמידים שלי, מגיעים אליי עם סיפורי הצלחה, וכמו שאתה מספר, ויש המון המון סיפורים. כמובן שאני לא כזה משייך את זה אליי, כי אני יודע שיוגה זה פשוט כלי שעובד. אני רק יכול לעשות הכוונה, ללטש את היהלום הזה קצת יותר, אבל התרגול הזה הוא יהלום כעצמו, כפי שהוא. אז הרבה פעמים יש ups and downs בפרנסה, והרבה פעמים יש חשק כזה לצאת מהעולם הזה ולהיכנס למשהו אחר יותר בטוח או יותר מכניס כלכלית, ואז כל הזמן צריך להיות עם יד על הדופק, עד איפה אני מוכן ללכת עם זה, כי זה לא פשוט בכלל. וגם פיזית, אני מלמד יוגה כבר 16 שנה, פול טיים. זה עבודה פיזית מאוד מאוד קשה, שלא נדבר על עבודה מנטלית ונפשית. לעבוד עם כל כך הרבה אנשים שבאים לרוב לקבל ממך, הם לא באים לתת לך, באים עם בעיות שלהם, שופכים את כל הפסולת שלהם בשיעור. זה לא פשוט, אבל אני מחבק את זה באהבה, כי זה הייעוד שלי ואני מאוד אוהב לעשות את זה. מדהים. כן. אז זהו, שאלה, הגענו לסוף. יש לי שאלה אחרונה ככה. במה שונה יוגה מסטרצ'ינג? התייחס לזה בעבר, דיברתי שבסטרצ'ינג בעצם אנשים מנסים למתוח את השריר בצורה אגרסיבית, ומחקרים מדעיים מוכיחים שזה באמת יוצר קריאת שרירים מיקרוסקופיים. אנשים כן מגיעים לגמישות, אבל במחיר מאוד כבד. עכשיו, מה הבעיה עם קריאת שרירים מיקרוסקופיים, אם השרירים אחר כך מתאחדים, הסיבים מתאחדים בחזרה? הוכח מדעית שהסיבים לא מתאחדים לחלוטין. ברגע שיש קרע, הם יוצרים קשרים בשביל להתאחד, ובעצם זה מפר את העצבוב, מפר את מפר את התקשורת בין האזורים השונים, זה פוגע בפאשיה, ברקמת החיבור, ומה שזה עושה בעצם, ראו את זה על הרבה רקדנים ואנשי הספורט, אחרי שהם מפסיקים לעבוד על גמישות לאורך השנים, זה פוגע במצב הנפשי שלהם. גילו שאנשים שהגיעו לגמישות בצורה אגרסיבית, כמו שאמרתי, מהענפים האלה, ממחול וספורט, סובלים מחסר איזון נפשי בעתיד, והרבה פעמים משייכים את זה לעניין הזה של קריאת של מיקרוסקופים. וביוגה אנחנו מגיעים לגמישות בצורה מאוד מבוקרת. קודם כל, הסברתי קודם גם, עובדים על שלד, עובדים על נשימה, קודם כל מספקים הרבה חמצן בצורה מאוד מבוקרת, מספקים כמות גדולה של חמצן, נותנים לשרפת לנוע, ואז זה מאפשר לנו לעבוד עם שריר הליבה בצורה נכונה, ואז אנחנו יכולים לשלוט על השלד יותר, לבנות את התנוחה נכון דרך השלד, אחר כך להתייחס לגידים רצועות, אחר כך לשרירים ורקמת החיבור, וליצור וריאציה שבה אין את הלחץ הזה שאנשים חווים בזמן הסטרצ'ינג. בזמן סטרצ'ינג רוב האנשים התקשו לנשום, כי הם, כמו שאמרתי, הם במערכת המצבים הסימפתטית, במערכת ההישרדותית, ה-fight or flight. לכן כל הגוף נכנס לסטרס. וביוגה אנחנו שואפים לבלות כמה שיותר זמן בשיעור במערכת הפארה-סימפתטית. למרות המעמד שאנחנו עושים, למרות כל האתגרים שאנחנו מביאים לגוף ולנפש, בזמן השיעור אנחנו משתדלים כמה שיותר להביא את עצמנו למערכת, להיות במערכת העצבים הפארה-סימפתטית, המרגיעה יותר, שבה כל התהליכי שיקום, כל התהליכי ייצור התאים השונים מתבצעים, כל התהליכים החיוניים וחשובים מאוד.
זהו, אז הגענו לסוף התוכנית הראשונה, ולפני שאנחנו מסיימים, הבטחנו טיפ למאזינים, אז בוא תספר על טיפ מעשי להורדת לחץ בעזרת יוגה, שכל אחד יוכל לתרגל בבית. מעולה. בוא, אני ארשה לעצמי להגיד שכל האנשים בחברה המערבית חווים לחץ, במתח. יש פשוט אנשים שמודעים לזה פחות או מודעים לזה יותר, אבל כולם בעולם המערבי, מגילאים מאוד קטנים, חווים לחץ ומתח, אפילו מגיל הבית ספר, ילדים חווים לחץ ומתח. הדבר הראשון שאני ממליץ לעשות, זה לעשות טיפול מונע. מה זה טיפול מונע? במקום להתמודד עם לחץ ומתח, לזהות את המקור שיוצר לחץ ומתח, שזה בעצם אנחנו, הגישה שלנו. אז בעצם רוב הלחץ ומתח נוצר על ידינו, על ידי הפרשנות שלנו, על ידי הבחירות שלנו. כמובן זה לא בשתי מילים, כדאי לעשות ממש תהליך מעמיק ולזהות את האמונות המקבילות שלנו ולעשות את הבחירות שלנו כדי להוריד קודם כל לחץ ומתח. ואם אנחנו כבר שם בתוך לחץ ומתח, אז הדרך הפשוטה ומהירה ביותר להשפיע על העניין הזה זה דרך נשימה. מאוד פשוט, זה מאוד זמין, אפילו באמצע נהיגה אתם תוכלו לעשות את התרגיל שאני הולך לתת לכם עכשיו. ובעצם מטרה של התרגיל הזה הוא לשנות מסלול מחשבתי. בדיוק כמו שאתם משנים כתובת Waze, ששמתם כתובת לנסוע למקום אחד ופתאום החלטתם לנסוע למקום אחר, אתם משנים את הכתובת ו-Waze מחשב מסלול מחדש. זה בדיוק מה שהנשימה הזאת עושה. כמו שהרבה פעמים ילדים בוכים, כמו שאנחנו רואים פה איזה ילד קטן חמוד בוכה, והוא נמצא באיזושהי דרמה, שכל העולם שלו עכשיו באיזושהי דרמה, ובא אמא חכמה ונותנת לו איזשהו צעצוע, הוא עושה לו הסחת דעת, פתאום הוא יוצא מהדרמה הזאת כאילו לא קיימת. זה בדיוק מה שאנחנו. אנחנו רואים במשהו כדרמה, כמשהו מאוד גדול, והופכים את זה ללחץ ומתח, והנשימה היא גם פיזית וגם נפשית, לכן היא הסחת דעת מעולה, שהיא גם בריאה וגם טובה לנו, והיא אפקטיבית. אז מה שהתרגיל הוא כזה, חשוב לשבת זקוף, או אפשר גם לעשות את זה בשכיבה, בכל תנוחה שנוח לכם. אתם לוקחים 4 נשימות דינמיות, רדודות, לא עמוקות, עוצרים לחלקיק שנייה, ואז לוקחים נשימה חמישית, איטית, שאיפה מאוד איטית, ונשיפה מאוד עמוקה. אני אדגים את זה ככה, אולי תשמעו אותי במיקרופון. אני נושם לבטן 4 נשימות רדודות, עוצר לחלקיק שנייה, ועכשיו אני לוקח נשימה חמישית. לאט לאט, ועכשיו אני לאט לאט נושף. וזה בעצם מחזור אחד. של הנשימה המאזנת, אנחנו נקרא לזה. זה מחזור אחד, ואת כאלה מחזורים אתם רוצים לעשות 5-6. שוב פעם, אני אחזור על הטכניקה. 4 נשימות רדודות ומהירות. עצירה קטנה, ואחר כך לוקחים שאיפה איטית וארוכה. ולאט לאט נושפים. מומלץ לעשות את זה עם עיניים עצומות. ואחרי 5-6 מחזורים מהנשימה הזאת, אתם תגלו מיד שהמוח שלכם מחשב מסלול מחדש ומשנה את מוריד את המפלס, הלחץ והמתח. טוב, אחלה טיפ, אחלה טיפ. שמחתי, המון תודה אנטואן. תודה שהזמנת. תודה לך גרמן שהקדשת מזמנך והשארת אותי ואת המאזינים. אם אהבתם את הפרק ואתם חושבים שהוא יוכל לעזור לאנשים הקרובים אליכם, אתם מוזמנים לשתף אותם. תודה רבה עוד פעם. אתם גם מוזמנים לפנות אליי, אם אתם רוצים לקבל איזושהי הדרכה בנושא או כל דבר שהוא, אם זה מסגרת החוגים שלנו או מרכז הרפואה המשלימה שלנו. אני אתן את הטלפון שלי. לינק לאתר פייסבוק. אתה תפרסם לינק אולי בתגובות. ואתם מוזמנים ליצור איתי קשר. אין בעיה, תודה רבה וצ'או. תודה, להתראות.